היום אני אענה לכם על השאלות ששאלתי בימים האחרונים. שאלה ראשונה, מהו היתרון בהשתלבות לקחים רוחניים בחיים שלנו? תשובה, זה עוזר לנו לתקן ולשפר את החיים שלנו, אבל כמובן שזה לוקח זמן עד שאנחנו מצליחים להשתלב באופן מלא. זה גם נהיה מדהים כשאנחנו משתלבים באופן מלא. שאלה שנייה, למה אנשים מתעלמים מאיתנו? יש אנשים שהיום לא מדברים איתנו, שהתעלמו מאיתנו. למה? למה הם עשו את זה? תשובה, בגלל שהם פחדו מהאנרגיה שלנו. בגלל שהם מפחדים מהאנרגיה שלנו. והם רוצים לתת לנו להרגיש את הטראומה ואת הכאב שהם הרגישו כשאחרים נטשו וזנחו אותם. שאלה שלישי, למה שווה כל כך להגיב עם כבוד ולהיות נחמד עם בן אדם, עם בני אדם, שמתנהגים איתנו בצורה לא יפה? תשובה, בגלל שזה נותן לנו להפנים ולזכור שאנחנו עדיין מכבדים ומעריכים את עצמנו למרות מה שאחר משתדל לעשות ולהפגין. שאלה רביעי. האמרה שזה דבר מוגזם כשבני אדם מצפים מאיתנו למחול ולסלוח כשהם פגעו בנו. האם זה נכון? תשובה, רק לפני שאנחנו מתקדמים על העלייה הרוחני שלנו, לדרגה של השתלבות רוחנית ושמחה בלתי מוגבלת. שאלה חמישי, הרגשה של דיכאון זה בעצם מכירת חיסול. האם זה ייתכן? נו באמת? כן. המוח רוצה לפנות את החלקים של מחסור שלא מרשים אותנו לגדול. וגם לפנות את החלקים שכבר לא משרתים אותנו. ושאלה שישי, כשבני אדם אומרים שגלגולי נשמות זה רק עניין של אנשים שמנסים להימלט מהמציאות, האם זה נכון והגיוני? כן, אבל רק לפני שמתקדמים ורואים את היתרון שיש בסגסוג שרואים על הנסיעה הרוחני שלנו. אלו הם התשובות על השאלות ששאלתי אתכם בימים האחרונים. מה חשבתם על התשובות? בבקשה להשאיר תגובה פה למטה. בבקשה לשתף את הסרטון הזה עם החברים שלכם, עם המכירים שלכם, וגם עם השכנים שלכם. בכבוד ובכיף. תלחצו לו כפתור מנוי, וגם על הפעמון קטנטוני לידו. להתראות בסרטון הבא, שלכם שבת שלום, כל טוב. אני אוהב אתכם.